שלום וברכה מוריי ורבותיי, והלילה כהרגלנו חינוך ההורים הגורם לחינוך הילדים בעזרת השם ובישועתו, והלילה הוא יום פטירתו של רבנו יוסף חיים זוננפלד, רבה הראשון של העדה החרדית. הוא היה מפורסם בקנאותו, הוא היה מפורסם בקשיחותו כלפי פורקי העול, והכל היה ללא פשרות ממש. פעם אחת בליל שבת הוא נפגש בשולם זוכר, האירוע אותו עורכים בלידת הילד בביתו של אחד מהשכנים. שם הוא ראה את האבא מגיש ארבס, למור חומוס לקהל המשתתפים. והנה לידו של כבוד הרב יושב אחד מאברכי המשי ואומר, אני לא אוכל חומוס שלא בושל בביתי, אני מאוד מחמיר בכשרות, אני אבקש לא להגיש לי מהארבס. באותה שנייה רבי יוסף חיים זוננפלד פונה לאבא ואומר לו, שולם זוכר, איפה הארבס? אני מבקש להביא לי צלחת של חומוס. מיד מעניקים לו צלחת של חומוס, הוא מברך, לוקח את הכף ואוכל את הצלחת עד תומה. בעל הבית זרח מאושר, וכאשר הוא התרחק קצת, אמר כבוד הרב לאברך שישב לידו, יקירי, גם אני ממש מקפיד שלא לאכול מחוץ לביתי שום דבר, אבל הרבה יותר חמור לפגוע ביהודי. ולכבוד המאורע הזה, אכלתי מהארבס רק בכדי להראות לו עד כמה אני סומך על הכשרות שלו. אתה יכול להיות קנאי גדול, אתה יכול להיות קדוש עליון, אתה יכול להיות מושלם בבן אדם למקום, אבל לפני הכל, גם ממך הקדוש ברוך הוא מצפה, להיות מושלם בבן אדם לחברו. כאשר אתה מחנך את הבן שלך, כאשר אתה מראה לו דברים גבוהים, כאשר אתה מדבר איתו על הדברים הרוחניים העצומים והאדירים ביותר, תמיד תזכור לעצור באמצע וללמד אותו. בחומרות הגדולות וברמות הגבוהות ביותר, מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, ושמים לב שאין אף אחד שנפגע מזה. היה אומר הרב שטיינמן, כאשר אתה מנסה להחמיר על עצמך, וזה בא איפשהו על חשבון אשתך, אני מבקש ממך שלא להחמיר. ניגש אליו אברך ואמר לו, אני לא רוצה לרכוש מזגן, בגלל שבבית אני מנהיג אותם שלא יהיו מותרות. אמר לו כבוד הרב, מי נמצא בבית? אתה או אשתך? אמר לו, אשתי. ואיפה אתה נמצא? אמר לו, בכולל. ובכולל יש מזגן. רוץ מיד ותקנה לאשתך. באותה מידה הציע לו אדם להקפיד על מים גלויים שלא להשתמש בהם. אמר לו, על מי תשפיע החומרה הזו? על אשתך שתיאלץ לחמם מים מחדש לתינוקות. אל תחמיר על חשבון אשתך. אם זה יכול להזיק למישהו, זו לא חומרה, זו כולה, וכולה מביאה לידי כללה. מוריי ורבותיי, כל אחד מאיתנו מחנך את ילדיו ומחנך את עצמו. להסתכל ימינה, להסתכל שמאלה. האם בימדים הרוחניים שלי, בקנאות העצומה שלי, בעבודת השם יתברך שלי, לא פגעתי חלילה וחס ביהודי. ורק כך זוכים להיות שלמים, גם בן אדם למקום וגם בן אדם לחברו. ברוכים תהיו.